טוב, אני אביבי ג'וטי ברקוביץ' מהמרכז המקצועי לליקוט. בטח ראיתם שליד הבית שלכם יש המון המון פרחי חרדל כאלה יפהפיים, ותהיתם מה אפשר לעשות איתם. אז היום אנחנו הולכים להכין איולי מדהים מפרחי חרדל, שום, לימון, מלח, שמן זית, זה כל מה שצריך. אז בואו, בואו איתי ללקט, לראות איך מזהים את החמודים האלה, איך קוטפים אותם, ואחר כך אני אלמד אתכם להכין את המתכון. נתחיל מאיך מזהים את החרדל. אז כמובן אני רואה כאן את הפרחים שלו, שאם ניקח פרח אחד, נשים לב, רק רגע, שיש לו ארבעה עלי כותרת, ממש בצורה של צלב, לכן הוא ממשפחת המצליבים. ואם ניקח תרמיל שלו מלמטה, אז נוכל לראות שיש עליו שערות לבנות שהם אלה שנתנו לו את השם חרדל לבן. אנחנו רוצים לעשות זה לקחת את הפרחים שנמצאים בצידי העמוד, כי בעצם מה שקורה, וזה חשוב להבין בחרדל, החרדל כמו שאפשר לראות יש לו פריחה מתמשכת, זה נקרא פריחה אקו-פטלית, שבעצם הוא כל הזמן פורח, עושה פירות ואז ממשיך לפרוח, עושה עוד פירות ועולה ועולה ועולה, ואפשר לראות כאן אפילו עוד חבר'ה שעלו הרבה יותר. אנחנו לא רוצים לקחת את הקודקוד, את זה שדרכו הם ממשיכים לגדול, כי בעצם אז אנחנו נעצור את הגדילה שלהם. אנחנו רוצים לקחת מכאן את הפרחים מהצדדים ולמלא בקערה. בתוך המכתש ואלי שמתי שתי שיני שום, רבע כפית מלח וכפית מיץ לימון, ועכשיו אני הולכת לקטוש הכל למשחה. אפשר לראות שנוצרה לי כאן מין משחה לבנבנה כזאת, שום, לימון ומלח, ועכשיו אני הולכת להוסיף אליה את הפרחים היפהפיים שליקטתי ולקטוש. עכשיו, כשהכל הפך לעיסה צהובה יפהפייה כזאת, אז מה שאנחנו הולכים לעשות זה לאט לאט ובהדרגה לזלף שמן זית ולקטוש ולערבב תוך כדי. אז אני רגע אראה איך זה נראה, אני מזלפת בעדינות. זה חלק מהסוד של האיולי, שאנחנו מזלפים בעדינות, ובעצם מה שיש עכשיו בתוך המכתש ואלי הוא נוזל, ואני מוסיפה לו בעצם שמן, וזה תהליך של יצירה של אמולסיה. כאן הקסם. זהו, האיולי מוכן, תראו כמה הצבע שלו יפהפה, והוא ממש ממש טעים, יש לו טעם חרפרף, פותח את כל דרכי הנשימה, מצוין גם לסינוסיטיס, ובכלל מעולה לתקופה הזאת, זה מה שהטבע נותן, כנראה שזה מה שאנחנו צריכים.